רשת א' של כל ישראל מגישה אקדמיה באלף. שלום רב לכם, אקדמיה באלף, באולפן איתן אלמוג, והטכנאי שלנו היום רובי זומר, ואנחנו חוזרים אל השנים הראשונות של מדינת ישראל, אל ראשיתו של צהל, ואל עיצוב המדיניות והאסטרטגיה של בהמשך פעולות התגמול דאז. שלום רב לך שוב, דוקטור אורי מילשטיין, חוקר מלחמות ישראל, חוקר ביטחון ישראל. עשיתי חישוב גס, שנינו היינו ילדים פלוס מינוס, בשנים 47, 48, 49, במאה ה-20, המאה הקודמת, ולפתע צמחו לנו מסביב מדינה וצבא וגבול ומלחמה. אנחנו גדלנו אל תוך מלחמה, ואני עכשיו אומר את המשפט הבא בזהירות, המלחמה שצמחנו לתוכה עם קום מדינת ישראל, נמשכת עד היום. זה נכון, כי מאז ראשית הציונות מתקיימת לוחמה זהירה. יש כאלה שקוראים לזה לוחמת טרור, אבל יש לוחמה זהירה שמאז הערבים, כמו שכתב אחד העם באמת מארץ ישראל, מאמרו, לא רצו לקבל אותנו. מצד שני, היו לא מעט שהשלימו והיו גם שנהנו מבחינה זאת שמחרו קרקעות, עבדו אצל היהודים. אבל המנהיגות הפלסטינית או המנהיגות של ערבי ארץ ישראל לא רצתה לקבל אותנו, והיו כל המאורעות האלה, ובשלב מסוים, מדי פעם, פעם בעשר שנים או פעם בעשור, זה התפרץ ללוחמה סדירה, אבל בין לוחמה סדירה ללוחמה סדירה, מאז ועד היום, יש כל הזמן לוחמה זהירה. אז נציגיה של מדינת ישראל, הן מטעם הצבא ומערכת הביטחון, הן מטעם הממשלה, משרד החוץ, ניהלו מסע ומתן די מורכב על שביתות נשק. אני לא אומר שביתת נשק, אלא שביתות נשק עם כל אחת ממדינות ערב הסובבות אותנו וגובלות בנו. ובתוך התהליך הזה, המדינה הזאת מתמודדת או מתחילה להתמודד עם שאלת הפליטים, שגם היא מלווה אותנו מאז ועד היום. כשאני אומר שאלת הפליטים, אני מדבר גם על פליטים ערביים וגם על פליטים יהודיים, מתרכזים בארץ הזאת, הן מאירופה ומצפון אפריקה, מארצות ערב במזרח התיכון. ושאלות הפליטים ושאלות עיצוב קווי שביתת הנשק מביאות אותנו גם לשאלה של איזה מין צבא ישמור על המדינה הזאת, איזה מין צבא יגן על המדינה הזאת. כן, השאלה הזאת היא שאלה שאנחנו שואלים אותה היום. לצערי, אז לא שאלו אותה. וזאת אחת הבעיות שבתום מלחמת העצמאות, התפיסה הייתה שהצבא שניצח את הערבים מלחמת העצמאות הוא צבא כל כך טוב, שאין שאלה איזה צבא. יש צבא, ויש צבא יוצא מן הכלל. היו כאלה שהאמינו שבשום מדינה בעולם או לשום מדינה בהיסטוריה לא התפתח סוג כזה של צבא שפחות או יותר עוצב באוהלי פלמח, כמו שכתב רבין בביוגרפיה שלו, באוטוביוגרפיה שלו. זאת אומרת, התפיסה הייתה, אני זוכר גם ביותי נער, שהיצירה הגדולה ביותר של התנועה הציונית זה הפלמח בכלל. והפלמח ביכולתו, שיד אחת אוחזת בעת ויד אחת בשלח, הם הצליחו גם להקים קיבוצים וגם להקים צבא לתפארת, ואם יהיו בעיות איזה שהם, אותם מקימי קיבוצים או אותם אנשי תנועות הנוער החלוציות שעכשיו הפכו להיות לקדר של מנהיגות המדינה לעתיד, הם יפתרו את הבעיות, ולא הקדישו תשומת לב לשאלה איזה צבא אנחנו צריכים, ועוד יותר גרוע מזה, איך באמת התנהלה מלחמת העצמאות. בסופו של דבר, כל הנחלים מראשית הציונות הובילו למלחמת העצמאות, וכל הנהרות אחרי מלחמת העצמאות התחילו ממלחמת העצמאות. ומה שקרה במלחמת העצמאות, במובן של
תורת האבולוציה זה אירועי שער או אירועים כפויים שאנחנו לא יכולים לתקן אותם יותר. זה הפך להיות חוק טבע, לא חוק טבע, אבל לכללים של מדינת ישראל שאי אפשר להיפטר מהם, ובייחוד בתחום הצבאי. לכן, אם רוצים להבין את העשור הראשון או את שנות ה-50, צריך להבין איך התנהלה מלחמת העצמאות בגדול, מה היו הלקחים, מה היו המסקנות, מה אז הבינו, ומה אנחנו בדיעבד מבינים, או יכולים לפחות להבין, לא כולם מבינים, אחרי שאתה חוקר את כל האנשים, את כל המסמכים, את כל התעודות, וקורא את המחקרים. ומה שהם הבינו זה דבר שונה לחלוטין. הם הבינו את הדברים הבאים. הם הבינו שאנחנו מעטים מול רבים, מה שלא נכון. אני כבר מתחיל בזה. נכון שבתקפתת בנובמבר היו פה 650 אלף יהודים ומיליון ורבע ערבים בארץ ישראל המערבית. סביב מדינת ישראל, אם אתה לוקח את כל מדינות האימות, נגיד 40 מיליון הכל יחד. אבל ה-40 מיליון שישבו בקהיר או ישבו, אני יודע מה, בטריפולי, לא נלחמו. מי שנלחם זה צבא. והצבאות הערביים הסדירים נכנסו רק באמצע המלחמה. ובשלב הראשון של המלחמה, מי שנלחם זה הכוחות נקרא לזה מגויסים או חצי מגויסים שלנו מול הכוחות הפלסטינים. בפרוץ המלחמה לנו היו 5,000 כוחות מגויסים, מגויסים מלא, לא חלקי, ולהם היו 300. נו, 5,000 מול 300 זה מעטים מול רבים של הפלסטינים. אם אתה לוקח אחרי הקמת המדינה, ואתה מסתכל על מה שנקרא הפלישה, וגם זה די במרכאות אם בכלל הייתה פלישה, ואם אתה רוצה גם לזה ניכנס כמבט כולל על המלחמה, וכפרשנות לא נכונה על המלחמה, והרבה פעמים מניפולטיבית, תעמולתית, פוליטית, שגם על זה נדבר. בכל אופן, בסך הכל, בסוף המלחמה, הצבא היהודי, העברי, מנה 120 אלף מגויסים. לא כולם לוחמים, אבל גם היום לא כולם לוחמים. אבל 120 אלף מגויסים. כל כוח הפלישה המצרי של כל מדינות ערב היה 30 אלף. נו, אז מי המעטים ומי הרבים? אז אם נחזור לתפיסה של מלחמת העצמאות, התפיסה התעמולתית הייתה שהיינו מעטים, הם היו רבים, להם היה נשק יוצא מן הכלל, להם היו צבאות סדירים, ואנחנו בחוכמתנו ובגניוס היהודי, אפשר להגיד, הכרענו אותם. המציאות לא הייתה כזאת, והחטא הגדול של בן גוריון וחבורתו, ושל ראשי הצבא, הרמטכ"ל ואלופים, שהם לא חקרו את מלחמת העצמאות. ויש לזה אנלוגיה לששת הימים. גם אחרי ששת הימים, מלחמת ששת הימים, באו ואמרו, התוצאות כל כך טובות, מה יש לחקור? הרי מבחן התוצאה מראה שהצבא יוצא מן הכלל. והמחיר ששולם היה מלחמת יום הכיפורים. המחיר ששולם על זה שלא ניסו לחקור ולבדוק מה איך באמת התנהלה המלחמה, במבט הכולל, אני לא מדבר על קרב קטן זה או אחר, המחיר היה, קודם כל, שהתחלנו את כבר את 1949 ואחר כך את שנות ה-50 עד מבצע קדש, בצבא שלא היה מסוגל לתפקד, לפחות עד 53, עד מהפכת ה-101, שלצערי, אני הייתי אומר לצער כולנו, זה המהפכה היחידה בתולדות צה"ל, מהפכת ה-101 מ-1953 עד 1956. עכשיו, כשאתה לוקח את הצבא הגדול הזה, ואני עושה את האנלוגיה בין עצמאות לששת הימים, אז אתה בא ואומר, מי שניצח את כל מדינות ערב, נו בעיה בשבילם להתמודד עם כמה מחבלים, או כמה מסתננים, או כמה פידאינים, או איזה 60 סורים בתל מוטילה. מתברר שלא היו מסוגלים לתפקד, וכל הפעולות נכשלו. ואם אתה לוקח שוב את ששת הימים, ואתה מגיע ליום הכיפורים, מה אתה רואה ביום הכיפורים? שהתפיסה הזאת, שהצבא הנהדר והנפלא, הוא ינפנף את מי שיתקוף אותנו. וכשתקפו אותנו, אנחנו בחצי היום הראשון התמוטטנו. נכון שאחר כך חזרנו לעצמנו, טוב בסדר, נכון, אבל אנחנו עכשיו מדברים על תפקוד הצבא, לא על רוח העם היהודי שאחרי שהיהודים מתמוטטים הם מסוגלים
לחזור לעצמם ופחות או יותר להגיע לאיזה סוג של טייקו, נניח, אבל במחיר כבד, ושאלת המחיר היא שאלה מכרעת. למה היא שאלה מכרעת? כי כשהמחיר כבד, בדיסוננס קוגניטיבי לאומי, משנים את הערכים, במקרה הזה הערכים זה מטרות לאומיות. זאת אומרת, אותן מטרות לאומיות שהיו לבן גוריון ולגולדה וחבריה, היום נחשבים לימני קיצוני, למרזל, לחבר'ה האלה. אתה מסתכל מה רוצה מרזל, זה מה שרצתה גולדה מאיר, זה מה שרצה לוי אשכול, זה מה שרצה משה דיין. אלה היו המטרות. עכשיו, אני לא נכנס לשאלה אם המטרות שלהם היו מוצדקות או לא מוצדקות. ברור שאז הייתה אופוזיציה. היה השומר הצעיר, היו הקומוניסטים, היה ברית שלום, זה נכון. אבל לא בגלל שיח פוליטי או אינטלקטואלי השתנו המטרות. המטרות הלאומיות שלנו השתנו. יש יגידו לטובה, נכון, אבל צריך לדעת איך זה השתנה. זה השתנה בגלל תפקוד לקוי של מערכת שלא בודקת את עצמה ולא מפיקה לקחים. לכן מה אני מציע? אם אנחנו הולכים לעסוק בשנות ה-50, דהיינו תקופת פעולות התגמול, בוא קודם כל נדבר מה היו הלקחים ומה היו התוצאות הכלליות של מלחמת העצמאות, זאת אומרת את נקודת ההתחלה של 49-50. אחד מהדברים שאנחנו לפעמים נתקלים בהם מעת לעת, בדרך כלל זה בקיבוצים או בהתיישבות העובדת, במושבים די מפוזרים בפריפריה, ולא רק, אלא גם ביישובים קטנים, יישובים קהילתיים של אז, אנחנו נתקלים בתופעה הזאת של נתגלה סליק מתקופת מלחמת העצמאות, נתגלה סליק של ההגנה או של אחת המחתרות או של גוף כזה או אחר או של יישוב או של מפקד אזור, נתגלה סליק, לפעמים מצאנו את הישיש בין ה-98 שזכר שחפרו מתחת ללול או מתחת לרפת או מתחת למדרכה או מתחת לבניין, ופותחים את המבנה ומוצאים שם שרידים של נשק מגן מאותה תקופה. ואתה נתקל בעצם בתופעה שמי שהחזיק את הסליקים לא כל כך הזדרז לפתוח אותם ולהעביר את האמצעים האלה אל המדינה שזה אך כמה. כלומר, היה מין חוסר אמון כזה, המדינה הזאת תחזיק או לא תחזיק, יש סליק, יש לנו כמה עשרות רימונים, יש סטנים, יש רובים אנגלים, רובים צ'כים, נשמור את כל התחמושת הזאת, נשמור את הנשק הזה ליום פקודה, שמה יהיה צורך. חוסר אמון במערכת הביטחון ובמערכות הצבא שזה אך קמו. לא רק זה. נכון שהיה חוסר אמון, ואז אם פתאום נחזור לתקופת היישוב בצורה מסוימת, אז צריך יהיה להגן על עצמנו. אבל היה עוד נקודה אחת. אם השלטון יעבור מההסתדרות ומהפועלים ומהשמאל, חס וחלילה לבגין וחבריו, אנחנו צריכים שיהיה לנו נשק כדי למנוע את זה. וזה אפילו נאמר בדיון בוועד הפועל של ההסתדרות בפרשת פירוק הפלמח על ידי יצחק בן אהרון, שמי מייצג יותר את המצפון הפועלי מיצחק בן אהרון? והוא אמר את זה בפירוש, שאנחנו חייבים פה במדינה לשמור על מה שהשגנו, זאת אומרת לשלוט במדינה, אחרת יהרסו לנו את הכל. ואפשר להגיד, אולי זה גם נכון. עובדה היא שהתנועה הקיבוצית במידה מסוימת קרסה, וכשאתה בודק את תהליך הקריסה, זה התחיל מהמהפך של 1977 עם עליית בגין לשלטון. ויש לזה הרבה הסברים. ההסברים הם לא תמיד לטובת הקיבוצים, כי נגיד שעד אז זרמו להם הרבה תקציבים, ובאו בגין וארליך והפסיקו להזרים תקציבים. אבל באותו זמן דובר היה שאנחנו לא ניתן לשנות, כי יש שני דברים טובים בציונות. אמרתי בעיני אנשי תנועת העבודה שהקימו את המדינה, זה נכון, או הנהיגו לפחות. דבר אחד זה הפלמח, דבר שני זה הקיבוצים. ולכן אסור לפרק את הפלמח, והקיבוצים צריך לטפח אותם ולטפח אותם, אחרת אין טעם למדינה בכלל. ואז בין היתר, איפה הסליקים? בקיבוצים. איפה הסליקים? בקיבוצים. זהו, אז אני בהחלט מסכים שמצד אחד אנשים לא היו בטוחים, אבל היה הפוך על הפוך. מצד שני, באו ואמרו, הכרענו את הערבים. אם הכרענו את הערבים, אין להם סיכוי בדרך המלחמה, והם ישלימו איתנו.
והיום אנחנו רואים, אחרי למעלה מ-60 שנה, שפשוט לא הבינו את תפיסת הביטחון ותפיסת הלחימה הערבית. הרי גם מוחמד, אם נחזור, אפשר להביא את תפיסת הביטחון הערבית בכלל, לא רק הפלסטינאית. הרי הוא כשנלחם עם ערבי מקה, הפסיד כישלון אחרי כישלון. אבל התפיסה הייתה, לא נורא, הפסדתי. אבל יש לי אורך רוח, נעשה עוד קרב ועוד קרב ועוד קרב. זאת אומרת, מנקודת מבט התפיסה הערבית, זה שאתה נכשל, אתה קצת דומה למוחמד, זה אפילו אולי קצת לטובה. העיקר אתה צריך להחזיק מעמד אחרי הכישלון, ואז יש עוד כישלון ועוד כישלון, אבל לוותר, לא תוותר. זאת אומרת, יש פה איזה מין יסוד שאני מוכן כמו מוחמד, וברור שרוצים לחכות את המודל, אני מוכן לשאת עוד מבחן ועוד מבחן, ובסופו של דבר ננצח, וככה הם פועלים מאז ועד היום. את זה לא הבנו. אנחנו כל פעם מחדש את אותם שביתות נשק שאמרת, ולפעמים אפילו לא שביתות נשק, רק הפסקות אש, אנחנו הבנו את זה, שזה איזה מין מומנטום לשלום. כבר ב-49 הייתה ועידת שלום בשוויץ, בלוזן, ואנשים אמרו, הנה, כמו אוסלו, חושבים שאוסלו פתח עידן. כבר ב-49 הייתה אוסלו, רק קראו לזה לוזן. והיו בטוחים שהנה, זהו זה, גמרנו. לא שלום ולא סיפורים. כי הבעיה, בניגוד למה שרבים אומרים, היא לא פוליטית. לפי דעתי, כמובן. והיא גם לא לאומית. הבעיה היא במידה רבה דתית. וצריך את הנושא הזה לפתור. וכל זמן שלא פתרנו את הנושא הזה, כמובן שהבעיה הדתית, אפשר להגיד, היא לא עם מנהיגי מצרים. אבל צריך לזכור שלמנהיגי מצרים יש בעיות דתיות, ולא חסר הרבה שמה שהיה באיראן יהיה גם במצרים. עובדה שהם רצחו את סאדאת, והאחים המוסלמים שם חזקים מאוד. ואותו דבר נכון בשאר מדינות ערב. כך שהנושא הזה הוא נמצא בעומק של הסכסוך, ואנחנו חשבנו שבסדר, יש פה איזה חילוקי דעות קלים עם איזה כמה ראיסים, זה היה מתחילת הציונות, נפתור את הבעיה עם הראיסים, עם העם אין לנו סכסוך. יש. יש עם העם סכסוך. סכסוך הוא בין המוסלמים שהארץ שייכת להם לפי דעתם, וכל העולם צריכים להיות מוסלמים בדין מוחמד נקבע בסייף, כמה שכל מיני פרופסור סיווני מתנגדים לזה, אבל זהו זה, זה נכתב, אין מה לעשות. כל הפרשנויות לפי דעתי לא תופסות מים מול המלחמות. ובסופו של דבר ההוכחה היא שאנחנו כל פעם אומרים לעצמנו, זהו זה. אני למשל בוועידת הרצליה, שהייתה ב-2004, קם ראש הממשלה אריאל שרון ואמר, יש לי תוכנית, והתוכנית הזאת תשנה לחלוטין את המצב ותביא לשלום. מה היה התוכנית כבר ב-2004? פינוי גוש קטיף, שנעשה ב-2006. נו, שלום נעשה מאז, לפחות בגזרה הזאת של רצועת עזה. כן, יש פה איזו אי-הבנה בסיסית, ואי-הבנה הבסיסית הזאת, מראשית הציונות לדעתי, היא הביאה לכך שאנחנו מאז ועד היום, דהיינו עד מלחמת לבנון השנייה, ולפי דעתי גם עד היום, נמנענו לנסות להקים צבא מקצועי ממש. אנחנו כמעט אפשר להגיד מפחדים מהמילה צבא מקצועי. לנו יש צבא לאומי, לנו יש מיליציה לאומית, לנו יש צבא ערכי. אבל הבעיה בצבא היא קודם כל לנטרל את האויב, לא לחלק לחם במעברות או לנסוע להאיטי ולהציל שם אנשים שנפגעו מרעידת אדמה. גם בסדר, עושים, זה בשוליים של השוליים. לפי דעתי, הצד במרכאות נקרא ערכי נעשה מרכזי, משום שהליבה של צהל זה הפלמח, והליבה של הפלמח זה הקמת קיבוצים, שזה חברה חדשה ואדם חדש, כשהעניין של הצבא זה רע הכרחי, עדיף שזה לא יהיה, לא צריך להתעסק עם זה, לא צריך ללמוד את זה, צריך לקרוא את לאה גולדברג ואת רחל המשוררת, ולא לקרוא את קלאוזוביץ, ולכן הם לא למדו את זה, הם לא התעסקו עם זה, לא אלה הם קורסים צבאיים, הם השתדלו אחרי שהם היו בצבא לעשות דברים אחרים, ובסופו של דבר, כשאתה בודק את מלחמת העצמאות, אז אתה רואה שצדק הקולונל מרקוס, שהוא בכל זאת גמר את הווסט פוינט, והוא הוזמן על ידינו,
וכל הנמרגוס אמר לבן גוריון כבר בשלב הראשון של המלחמה, שאין לכם מפקדים, יש לכם לוחמים מצוינים, עם מוטיבציה, זה נכון, היום פחות, אבל אז היה. בינתיים נוצר מרד בשר התותחים, אתה מפסיד, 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 אתה מאבד את המוטיבציה. אבל אז היו לוחמים מצוינים, ממקפים טובים, משום שלהיות ממקף ולהיות ממם, אתה צריך שכל ישר, אתה לא צריך יותר מדי תיאוריות צבאיות. אורי, חיים עדיין בינינו אנשים מן ההגנה ומן הפלמ"ח, וגם ממחתרות אחרות, מהאצ"ל ומהלח"י, שעברו הכשרות במסגרת המחתרות שלהם בזמן המדינה שבדרך, בקורסי מפקדים למיניהם. אני לא אלך רחוק לקורס הסגנים של האצ"ל בפולין בראשית שנות ה-30. הקורס הכי גבוה זה קורס הממ"מים. קורס הממ"מים של ההגנה. מה יותר? מה זה קורס ממ"מים? זה ממ"מים. זה קורס קצינים. מה זה קצין בסך הכל? מפקד על 30 איש? וזה חצי שנה? בעוד שקצין בארצות הברית זה 4 שנים בווסט פוינט? מה זה חצי שנה? מה אתה לומד בחצי שנה? אתה בכלל לומד משהו בחצי שנה? ומי מלמד אותך? מלמד אותך אחד שגמר את הקורס קודם. זאת אומרת, אתה... או שגמר קורסים בצבא האדום, או שגמר קורסים בצבא הבריטי. לא זה שמלמד אותך. זה שגמר קורסים בצבא האדום, כמו מונדק ואחרים, הוא מפקד כל הקורס. אבל מי שהמדריך שלך, זה מי שגמר את הקורס הקודם. זה בצהל עד היום ככה. גם בצהל עד היום, המדריך בבד אחד, זה אחד שגמר את הקורס הקודם. יש שאלה אם הוא גמר טוב או גמר לא טוב, כי יש טענה שאלה שגמרו טוב חוזרים לסיירות וליחידות שלהם, ומי שלא כך רוצים שיחזור ממשיך לעסוק בהדרכה או באימון. כך, אבל זה בוודאי גם אז היה. מה אתה יכול ללמוד? אתה גומר BA ואתה נעשה מרצה ב-BA ל-BA-ניקים. יש לזה ערך בכלל? השאלה אם הנסיבות דאז יכלו לאפשר משהו שונה. הנסיבות לפני הקמת המדינה יכלו, אבל אחרי הקמת המדינה בוודאי שיכלו. וקולונל מרקוס, אני חוזר אליו, טען שאין לנו ממפאים, ובכל ארץ ישראל אין אדם שיכול לפקד על גדוד. איתן, גם היום, ספק אם יש בארץ ישראל הרבה אנשים שמפקדים על גדוד. הם מפקדים על 3-4 פלוגות, והפלוגות נלחמות לבד. אני מדבר על קרב גדודי. קרב חטיבתי לא היה בתולדות מדינת ישראל קרב חטיבתי. לא לדבר על אוגדתי. יש מסגרת כזאת, מין מסגרת מנהלתית. עכשיו, העניין הוא זה הקרב המשולב, ואת זה, את זה לא הבינו. זה כבר דבר מקצועי. עכשיו, בא מרקוס ואמר, כבר בפברואר מרץ 48, זאת אומרת, בתחילת מלחמה, אני מוכן לתכנן קורס ממפאים ומגדים ולהעביר את הקורס, ואנשים התייחסו אליו כאויב עם ישראל. אני לא מדבר בן גוריון, אבל בעיקר הפלמ"ח, כי בעצם פה היה ויכוח גדול האם בכלל הפלמ"ח הוא מקצועי או לא מקצועי, והיה פה אינטרס פוליטי להפוך את הפלמ"ח לפאר היצירה. בא קולונל מרקוס והראה פאר היצירה, מיליציה די בינונית. כמובן, אידיאליסטית, בסדר, אבל במלחמה האידיאלים לא עובדים הרבה, אולי עובדים בזה שאתה נהרג בגבורה, אנחנו רוצים לחיות ולנצח, לא להרוג ולעמוד בגבורה. לכן, הניסיון הזה של מרקוס, קולונל מרקוס, להכניס אינטלקטואליזציה, להכניס הכשרה, נכשל, הוא נכשל עד היום. עד היום הוא נכשל. לא קרה שום דבר במשך 60 וכמה שנים? בתחום הזה לא. בתחום הזה לא. עכשיו תראה, ברור הוא שהמערכת נעשתה יותר גדולה, ויש יותר תלעים, ויש יותר כל מיני, אני יודע, השתלמויות פה והשתלמויות שם. אין הדבר הבסיסי, אותו דבר בסיסי שרופא מקבל 7 שנים לפני שמותר לו לתת זריקה. לפני, רופא 7 שנים לומד. עכשיו, אפשר לחשוב שרפואה זה יותר מסובך מה שלנהל מלחמה. יותר מיתים ממלחמה מה שמיתים מרופאים. רופאים בדרך כלל מצילים חיים. ובשביל להציל חיים הם לומדים 7 שנים. ועושים סטאז' 2. ובשביל דברים מסובכים זה עוד איזה 5 שנים. נגיד ניתוחי מוח. איזה סטאז' אתה עושה פה? אתה לא עושה שום סטאז'. למשל, נגיד אוגדנר, ניקח למשל את גורדיש כזה, נעשה אלוף פיקוד. מה הוא ידע ביום הכיפורים איך לפקד על פיקוד? איך לפקד על אוגדות? נעשה מפקד החזית. נו, כמה נהרגו מזה? מה קרה מזה? זה לא דבר בטל.
ואותו דבר במלחמות לפני זה. זאת אומרת, אין הכשרה, הם אפילו לא יודעים מה עשו אחרים. נפוליון למשל בא ואמר בסוף חייו שניהלתי 64 קרבות, 62 מהם קראתי ולמדתי מה עשו פרידריך הגדול, יוליוס קיסר ואחרים. מה פה? לומדים? לא מספיק לקרוא ספרים. נפוליון היה גאון, קרא, הבין, אבל בדרך כלל אתה קורא ספר, אתה עדיין אתה לא מבין את כולו, אתה צריך לדוש בזה, לעשות סמינרים, לעשות דיאלוגים, להתעמק, לעשות תרגילים. עושים את זה? לא עושים את זה. אין לנו תרבות ביטחונית במדינה, ואין לנו תרבות ביטחונית, בין היתר, כי לא הבינו שהמלחמה תלווה אותנו לאורך הרבה זמן. יש איזה מין מנטרה כזאת אצל כל מיני יפי נפש, לעולם תאכל חרב? לעולם תאכל חרב. כן, לעולם תאכל חרב. ולפחות אתה צריך להניח את זה, כמו שאמרו הרומאים, רצונך בשלום יכון למלחמה. אם תהיה מקצועי, יכול להיות שתוכל להשיג תקופה מסוימת של שקט. אבל כיוון שאתה לא מקצועי, וכיוון שאם ניקח שוב, נחזור למלחמת העצמאות. מלחמת העצמאות לא הפעילו מעל פלוגה. במלחמת העצמאות לא היו קרבות משולבים בכלל. עכשיו, מה זה נקרא לא היו קרבות משולבים? כמו סלט. אכלו לחוד פלפל, לחוד עגבניה, לחוד מלפפון, אבל אנחנו בדרך כלל אוכלים סלט. לא היה סלט. לא בעצמאות, לא בקדש, לא בששת הימים, לא ביום הכיפורים, וכשלפעמים ניסו, היה דוץ. דוץ זה דוץ צדדי, זאת אומרת, נפגענו על ידי מטוסים שלנו, על ידי ארטילריה שלנו וכו'. עכשיו, אם נגיד אתה עושה משולב, אתה נפגע, זה לא טוב. אתה לא עושה משולב, אז באים אנשים ביום הכיפורים ואומרים, אנחנו לא מוכנים לחלץ את המעוזים, זאת אומרת, ימותו במעוזים אנשים, אלא אם כן תהיה ארטילריה. אבל צהל חיסל את הארטילריה אחרי ששת ימים. למה הוא חיסל את הארטילריה אחרי ששת ימים? כי הוא חשב שהטנק יכול להיות גם ארטילריה, והמטוס ארטילריה מעופפת. מה קרה? הטנק קיבל סגרים, והמטוס קיבל סם 6. ואז אמרו, אבל צריך ארטילריה, אבל לצהל לא היה. למה לא היה? כי לא הבינו. למה לא הבינו? כי בבד אחד לא לומדים את זה, וכי בקורס מממים לא לומדים את זה. מה לומדים בבד אחד בקורס מממים? להסתער על הגבעות. טוב, הסתערו מצוין ונהרגו הרבה אנשים, ויש הרבה צלשים. מה הרווחנו מזה? משפחות שקולות? בן גוריון. בוא ננתח את בן גוריון. בוא ננתח את בן גוריון. בן גוריון בתקופה של לפני המלחמה, עשה את אותו, או עבר, או העביר את עצמו, את אותו סמינר מפורסם, שבו הוא התנתק בעצם מן הסביבה, ורק למד את נושא הצבא, ההכנות למלחמה, האמצעים, בלי להתנתק גם מהממד הפוליטי. בוודאי. אני מוצא ביומנים של בן גוריון, במדרשה, בארכיון בן גוריון בשדה בוקר, רישומים שלו ביומן. לגבי תחמושת ולגבי נשק ולגבי איזה עיתונים יחלקו לחיילים, כמה גיליונות דבר וכמה גיליונות על המשמר, על פי מפתחות קואליציוניים ברורים במועצת העם, במפה הפוליטית של אז ואחר כך גם בכנסת ובממשלה. כלומר, בן גוריון ידע שהוא בעצם בונה מדינה, בונה צבא על פי כללים פוליטיים ואילוצים פוליטיים שהוא חייב להכיר בהם. נכון. וקיבל את הקו הירוק, או קיבלנו את הקו הירוק בסופו של דבר, אותו קו שכעבור שנים אבא אבן קרא לו גבולות אושוויץ. כן. תראה, בן גוריון, טעותו היסודית היא שעליה דיברתי, זאת אומרת מחשבה שאפשר להגיע לשלום בלי מלחמה, הייתה שעד 47 הוא לא למד את נושא הצבא. וכשהוא הבין בסוף 46 או בתחילת 47 שהולכת באמת להיות מלחמה בהנחה שהאום יאשר הקמת מדינה, זאת אומרת הבריטים יביאו את ההצעה לאום, יביאו את זה בפברואר, ואחרי זה נגיד האום יאשר והערבים לא ישלימו, תהיה מלחמה. ואז הוא התחיל ללמוד את העניין. עכשיו תשמע, יהודי בן 61 מראיין 100 אנשים, זה נקרא ללמוד מלחמה בגיל 61, שיש לו עוד 1,000 דברים, פוליטיים ואחרים. עכשיו, בן גוריון הגיע למלחמת העצמאות בלי שהוא הבין את נושא המלחמה. עכשיו תראה, בן גוריון היה אדם אינטליגנטי,
והיה המנהיג היהודי הכי גדול בעת החדשה, נגיד, אתה יכול להגיד, מאז, אני לא יודע מה, מאז הרמב״ם, מאז יהודה המכבי, הוא בהחלט היה מנהיג גדול, מנהיג לאומי, אבל כשאתה מנהיג גדול, עדיין זה לא אומר שאתה יודע לנהל מלחמה. אתה כמובן יכול להבין את האספקטים הפוליטיים, המדיניים של המלחמה, אולי גם חלק מהאסטרטגיים, אבל בן גוריון עשה את עצמו למצביע מלחמה. להבדיל, באמת להבדיל, אבל כמו היטלר בשלב השני של העולם השנייה, וכמו סדאם חוסיין. כשהתחילה מלחמת העולם השנייה, גרמניה תפקדה יוצא מן הכלל. עד שהפוליטיקאי הזה, היטלר, בלי להתייחס עכשיו לסטניות שלו, לקח על עצמו להיות מצביע מלחמה, והם מהרגע הזה הפסידו את המלחמה. אותו דבר סדאם חוסיין, לקח על עצמו לנהל את המלחמה, הבין בזה משהו. או אידי אמין, פילד מרשל. זאת אומרת, בן גוריון עשה את עצמו למצפי. העניין הובן כבר ב-48, וכבר ב-48 הפלמחניקים היו אומרים, מה חמור מבין במרק פירות? זה דברים שנאמרו אז, והיה על זה מרד. והמרד היה שכשבן גוריון סילק את גלילי, ולכאורה ישראל גלילי, הוא כאילו מבין, אז הטענה שאסור להעביר את ישראל גלילי מתפקידו כראש המפקדה הארצית של ההגנה איזה שבועיים לפני הקמת המדינה, כי בלי גלילי בן גוריון יגרום לזה שהמדינה לא תקום, ואם תקום היא תיפול. אבל הדבר המעניין לגבי בן גוריון שרוב האנשים לא ערים לו, למרות שיש לזה ספר, אפילו ספר רק על זה של אניטה שפירה, זה שבהפוגה הראשונה הייתה ועדת חקירה, ועדת גרינבוים, ועדת החמישה. וועדת החמישה בדקה את תפקודו הלקוי של בן גוריון, בעיקר בגזרת חזית ירושלים. כמו ועדת וינוגרד, בדקה את תפקודו של אולמרט, של אחרים גם. אבל שם היה רק בן גוריון, כמעט רק בן גוריון. והגיע למסקנה שבן גוריון מתפקד גרוע. ואז הם רצו לצרף לבן גוריון מישהו שמבין, ספק אם היה מישהו, אבל בוא נעזוב את השאלה, זה לא הגיע. ואז הודיע בן גוריון, אם מצרפים למישהו אני מתפטר. הם הבינו שאם בן גוריון מתפטר, היהודים מתפוררים. זאת אומרת, בן גוריון הוא זה שהחזיק, הוא מגנט את היהודים, אבל מגנט והוביל אותם באופן לקוי. עכשיו, צריך לומר לזכותו של בן גוריון, אני לא אומר שבן גוריון הבין שהוא הוביל באופן לקוי, אבל בן גוריון הבין שהכוחות שנלחמו עד שלב מסוים הם כוחות שמתפקדים גרוע. והוא באמת רצה לבנות צבא מקצועי עם יוצאי הצבא הבריטי. ואפילו אחרי תום המלחמה, הוא ניסה לקדם את אנשי הצבא הבריטי, את יוצאי הצבא הבריטי, כמו מרדכי מקלף, חיים לסקו ואחרים. אבל הבעיה הייתה שגם לבן גוריון וגם לכל מה שנקרא השמאל או תנועת העבודה, אז קראו לזה, וגם לפלמח והמפלגה שאפשר לומר הפלמח הזדהה אותה בעיקר, שזה אחדות עבודה שהייתה חלק ממפם, היה אינטרס לפרסם לבן גוריון כמה ולמפאי כמה בן גוריון היה מצביא מהולל. אני זוכר פעם יוסי שריד כתב מאמר שהשמיץ את אריק שרון, עוד לפני שאריק שרון התפנה מגוש קטיף. ואז יוסי שריד כותב ככה, אריק שרון הוא גנרל שלא מבין באסטרטגיה. בן גוריון היה קורפורל במלחמת העולם הראשונה, אבל הוא אסטרטג גדול. טוב, יוסי שריד גם לא הבין במה הוא אסטרטג גדול, איזה אסטרטגיה גדולה הייתה לו. בן גוריון ואנשיו או יחצנים שלו, פרסמו אותו כאסטרטג גדול, אבל כשאתה בודק את מלחמת העצמאות, אתה רואה שנעשו שם טעויות קשות מאוד. ובוא ניקח את המעקריים של מלחמת העצמאות. בשליש הראשון של מלחמת העצמאות, הפלסטינים הביסו אותנו, השיגו את מטרתם שארצות הברית נסוגה מתמיכתה בהקמת המדינה, והגישה לאום הצעה ב-19 למרץ 48', שמדינת ישראל לא תקום וימשיך המנדט או נאמנות של האום. המנדט זה של חבר הלאומים. זאת אומרת, ברבע הראשון, או ברבע הראשון, לא שליש, ברבע הראשון, הפלסטינים הביסו אותנו. אחר כך היה עניין דיר יסין. דיר יסין זה לא פלמח ולא הגנה ולא בן גוריון. דיר יסין הוא מהלך הכרעה של מלחמת העצמאות.
הוא מוטט את ערביי ארץ ישראל וגרם לבריחתם. הם גם ברחו לפני זה, והיו ברוכים גם אחרי זה, אבל המסה הגדולה של הבריחה, ובעיקר הפחד להתמודד עם היהודים, והבריחה מכל מקום שהיהודים הגיעו והיו פלסטינים, כשהיו סורים לא ברחו כמו בני מסמואל, אבל מרוב המקומות ברחו, מטבריה ברחו, מחיפה ברחו, מיפה ברחו, ברחו מפחד טבח שאפילו לא היה. עכשיו, לבוא ולהגיד, הכרנו את ערביי ארץ ישראל, כשאתה בודק את המהלכים, לא את התוצאות, הערכת הטעויות הגדולות בכלל בחשיבה האנושית, שמסתכלים על התוצאות ולא על מהלכים, ואז אוכלים אותה. כשאתה בודק את החצי שנה הראשונה, אנחנו תפקדנו גרוע מאוד, ועל זה הייתה ועדת גרינבוים. בוא ניקח את הפלישה. קודם כל לא הייתה פלישה. בוא נתחיל בזה. במלחמת העצמאות לא הייתה פלישה. תגיד לי, אורי, בחייך. קודם, בשיחה קודמת, סדרה קודמת, אמרתי שלא היה מצור על ירושלים. טוב, ניסינו להיכנס, אבל פלישה, הרי כל העם ראה את הקולות, נו, איזה קולות? בוא ניקח את מסלולי הפלישה. המצרים פלשו לקיבוץ הידוע עזה, שלא היה בו אף יהודי, התקדמו למושב הידוע מג'דל, היום אשקלון, שלא היה בו אף יהודי, התקדמו אחר כך לעיר המתפתחת אסדוד, שלא היה בה אף יהודי, והגיעו בסוף ליבנה, שלא היה בה אף יהודי, כל זה בשטח המדינה הערבית. איפה פלישה? הם פלשו לשטח שהוקצה לערבים, איזה פלישה הייתה? האחים המוסלמים וכוח מסוים, התקדם לכיוון פלוג'ה, הר חברון, והגיעו עד רמת רחל, זה נכון, בגלל ליקויים קשים שלנו, והם לא היו מעוניינים בזה ולא נשארו בזה, ואני עכשיו לא רוצה לנתח את זה, כי זה לא הנושא שלנו. הצבא הירדני הביס אותנו בכל התמודדות. הביס אותנו. אנחנו הפסדנו בכל מהלך מול הירדנים. צריך אולי לומר הצבא הבריטי במדים ירדני. בדיוק, לא הצבא הבריטי, מפקדים בריטים. הפיקוד בריטי. לא, לא כל הפיקוד, רק מחט, גלב פחה ומגדים. אבל ממפאים לא בריטים, ממ"מים לא בריטים, ממקפים לא בריטים, ולוחמים, בכל זאת לוחמים. ומתברר, מה הוכח למשל בלקח של ההתמודדות שלנו מול עבר הירדן, שהיום נקרא ירדן? שכשיש לך צבא מקצועי, פיקוד מקצועי, לא צבא. מה זה צבא מקצועי? צבא מקצועי זה לא חיילים מקצועיים. חיילים מקצועיים אין, כמעט אין. זה או מוטיבציה או בלי מוטיבציה, כולם יודעים ללחוץ על ההדק. אני לא מדבר על יחידות מיוחדות, כמו סיירת מטכ"ל, קומנדו ימי. גולני, גבעתי, מה המקצועיות שלהם? השאלה היא איך אתה מפעיל אותם, ומה ההוכחה בחזית הירדנית? כשמפעילים אותם קצינים בריטים בינוניים, במערכת של האימפריה הבריטית, הקצינים שנתנו לירדן, זה לא העילית של העילית, בינוני מינוס. וכשמפעילים קצינים בינוני מינוס מצבא מקצועי, הפלמח הגדול וההגנה פתאום עשו במכנסיים. בוא ניקח את הצבא המצרי יותר מאוחר. כשאנחנו ניסינו להתמודד איתם בכיס פלוג'ה, לא יכולנו, הובסנו, והם הסתלקו בקלות. הם, המצרים, לא רצו להילחם. השלטון לא רצה להילחם. הם לא תקפו שום ריכוז יהודי. אבל נכון שבסופו של דבר נכנסנו לסיני. נו, הבעיה להיכנס לסיני, מה, הם הגנו על סיני? ובששת ימים הגנו על סיני. היינו צריכים לנסות להיכנס ממערב תעלת סואץ, אז נראה מה היה קורה, וזה למדנו כבר, אם אתה רוצה, בעיר סואץ ביום הכיפורים. אז ראינו מה זה מצרים נלחמים. אבל אם ניקח את הסורים, נכון שהסורים נבלמו בעמק הירדן? בעמק הירדן נבלמו, בסדר. על מי נבלמו? 15 חבר'ה שהיו בתעלה של דגניה א', על זה תפארתנו? לעומת זאת, הם לקחו את משמר הירדן, ולא הצלחנו לקחת את זה מהם. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, העיראקים, מה העיראקים פלשו? הם פלשו לג'נין ופלשו לשכם. והירדנים בוודאי לא נכנסו לשטח שלנו, והסורים 2.5 קילומטר בעמק הירדן, ואחר כך עוד 0.5 קילומטר במשמר הירדן. זאת אומרת, בכלל כל המושג הזה פלישה, זה יותר מניפולציה של לאנשים שלא לומדים ברצינות, שלא מסתכלים על המפה, שלא רואים את הצירים. אבל כשאתה לוקח את האופן שבו אנחנו התמודדנו, אתה רואה, ובן גוריון היה צריך לראות את זה, שהעסק היה קשה מאוד. אבל הדבר העיקרי לאורך כל התקופה, שאנחנו איבדנו אחוז מהאוכלוסייה.
אחוז זה 6,000 איש, ויש אומרים 9,000 איש, אבל גם הסתירו פה ושם, ועולים חדשים, וכאלה שלא ידעו בכלל שהיו פה, שירדו מהאונייה, ואיש לא יודע שהם נהרגו. בין אחוז לאחוז וחצי נהרגו. מקביל, נניח, ליום הכיפורים, 60,000 עד 90,000. היום עוד יותר 70,000 עד, אני יודע מה, 100,000. לא הבינו אלה שניהלו את המדינה, לרבות בן גוריון, שבניגוד לערבים, שאללה אכבר דואג להם גם אחרי המוות, היהודים לא מתנדבים למות ולא מתכננים את גן העדן במלחמת קודש או בג'יהד. אם אתה מנהל מלחמות בזבזניות, ברגע, יגיע רגע שבו החיילים וההורים וארבעים מאות וארבע אבות ומשפחת שליט וכל האחרים יגידו די, לא רוצים את זה, לא רוצים מפקדים פריירים כאלה. ולא ירצו יותר להילחם, חלק ירדו מארץ, חלק יעשו את כל מה שאפשר בשביל לא להתגייס, וחלק לא ילכו למילואים, וזה המצב היום. זאת אומרת, אנחנו ניהלנו מלחמה בזבזנית בגלל מקצועיות לקויה על חשבון ההרוגים, שלהם הייתה מוטיבציה, נכון? לעם ישראל לפחות היה יתרון אחד ב-48. היהודים היו אידיאליסטים והיו מוכנים להקריב את נפשם. זה היה. אבל זה עדיין לא אומר שהצבא מקצועי. גם החמאס מקריבים את נפשם, וגם החיזבאללה מקריבים את נפשם. סורות. אבל אנחנו מדברים על זה, האם הצבא היה מקצועי? האם הוא ניצל את האמצעים שהוא עמדו לרשותו? האם הוא עשה את זה בצורה האופטימלית או היעילה? והבעיה העיקרית הייתה שאחרי מלחמת העצמאות, לא חקרו את מלחמת העצמאות, לא ניסו להפיק לקחים, ויצרו תרבות, וזה אולי הכי חמור, יצרו תרבות שלא חוקרים מלחמות, כלפ אלה שלא בצבא או לא במערכת הביטחון, לא יכולים לחקור. למה לא יכולים לחקור? כי הכל חסוי לפי החוק, ל-50 שנה. ואחרי 50 שנה, את הדברים העיקריים מסתירים הלאה והלאה והלאה. אלה שבתוך הצבא באים ואומרים, בשביל מה לחקור? כל כך טוב היה, בשביל מה לחקור? צריך לעשות. יש הרי מין ביטוי כזה. הם מדברים, הם כותבים, אנחנו עושים. אבל סוף מעשה במחשבה תחילה. אם לא תחקור, לא תדע. מוטה גור, למשל, אחרי מלחמת יום הכיפורים, אמר פעם בכנס מגדים ומעלה בצריפין, הגיע הזמן להפסיק להתעסק עם הנושא הזה של הפקת לקחים ושל תחקירים וכו' וכו'. צריך לעשות. איך תעשה? התרבות הזאת, עכשיו, עניין התחקירים, אני רוצה להגיד לך עוד משהו. באים ואומרים שכן עושים תחקירים, יש פגישות שמתחקירים. מה התחקירים בצבא שלנו, ויכול להיות שברוב הצבאות בעולם, אולי בכל הצבאות בעולם? נפגשים כמה אנשים, בדרך כלל מפקדים, אבל את המלחמה לא עושים המפקדים, ורוב המפקדים גם לא רואים מה קורה בשטח. נפגשים כמה מפקדים, נגיד, אני עכשיו בדיוק קורא את התחקירים של מלחמת יום הכיפורים בחזית הדרום. אז קם ברן, אברהם אדן, מספר סיפור. קם אחריו אריק שרון, מספר סיפור. זה לא תחקיר, זה שיח לוחמים. ואז הם מספרים, יש סטנוגרמה, ואיש לא רואה את הסטנוגרמה, אפילו אסור לראות את זה. אני עכשיו קורא את הסטנוגרמות. אחת הטעויות של התרבות הצבאית זה הביטוי תחקיר. צריך לחקור, לא לעשות תחקיר. תחקיר זה שיחות, נגיד, אחרי הקרב, אוספים אנשים ומדברים. איזה מדבר, זה אף אחד לא חוקר, לא בודק, לא שואל. בשביל לחקור לפעמים צריך להיפגש עם אותו בן אדם 20 פעם ולקרוא את כל המסמכים. מישהו קורא את כל המסמכים? מישהו פוגש אותו 20 פעם? מישהו הולך לאנשים מתחת למגדים, לממפאים, לממקפים, לתוראים? אבל אני עושה את זה. וכשאתה עושה את זה, אתה מגלה דברים שאיש לא יודע בכלל, איש לא ידע אותם. אני לא מדבר על מלחמת העצמאות. אני מדבר על לבנון השנייה. אני מדבר על עופרת יצוקה. כך שהתרבות הזאת, שהנה למשל דן חלוץ אמר, זאת המלחמה הראשונה, או לגבי לבנון השנייה, שעשו תחקירים. ומה זה עשו תחקירים? דיברו עם כמה אנשים, לקחו איזה אלוף במילואים, יאיה או מישהו אחר, או דרון אלמוג, והוא דיבר עם כמה אנשים. זה לא נקרא תחקיר. והתרבות הזאת, שאנחנו יכולים להסתפק בקצת שיחות של כל מיני מפקדים, שכל אחד מספר כמה הוא הצליח וכמה הוא נהדר, זאת תרבות שנוצרה עקב מלחמת העצמאות,
והתוצאות הן תוצאות גרועות מאוד, ובכל מקרה, בכל מקרה, כשהסתיימה מלחמת העצמאות, והתפיסה הכללית הייתה שהצבא המצוין והנהדר הזה, קודם כל הערבים למדו לקח ולא יעזו עוד פעם, כי הם יקבלו אותה עוד פעם ויותר חזק. בפעם השנייה עוד יותר חזק, כמו שעכשיו אומר ליברמן. לגבי סוריה, פעם שנייה המשטרים יפלו, המשטרים בין כה נפלו אחרי מלחמת העצמאות שלהם. עכשיו, ואז, מ-49, כל מה שעשה הצבא, כל מה שעשה, לא רוב, כל מה שעשה הצבא, מ-49 עד 53, דהיינו עד מהפכת ה-101 נכשל. עכשיו תשמע, יש לך 49, 50, 51, 52, אמצע 53, אתה מדבר על 4.5 שנים ששילמו מחיר כבד. ובאמת, אז הייתה אווירה של המדינה הזאת אין סיכוי להמשיך להתקיים. זאת הייתה אווירה, בגלל סיבות ביטחוניות, לא בגלל עלייה ולא בגלל כלכלה. בוא נעשה ברשותך הפסקה. אנחנו מסיימים כאן שיחה ראשונה בסדרה הזאת שלנו איתך, דוקטור אורי מילשטיין, חוקר מלחמות ישראל וחוקר ביטחון ישראל. אנחנו עוסקים בצהל בשנים הראשונות לקיום המדינה, ואנחנו מתכוונים להגיע אל פעולות התגמול בשנות ה-50. תודה רבה לך בינתיים בשלב הזה. תודה רבה לטכנאי שלנו רובי זומר, כאן איתן אלמוג, אקדמיה באלף.